אם אתה לא תתלה את הדברים בעצמך, אתה לא תגיע לאף מקום. כמו שהגמרא מספרת על רבי אליעזר, אליעזר בן דורדיה, שעבר כמה נערות כדי להגיע לאותה עבירה נוראה עם אותה פרוצה, וכשהגיע אצלה והיה איתה, אז היא הפיחה ואמרה לו, מה הפחה הזו אין לה, הולכת ולא חוזרת, גם אתה אין לך תקנה, אתה כזה יהודי רשע, עד אליי הגעת, ככה. אז שהוא קלט מה היא אמרה, הוא הזדעזע, אז הוא יצא החוצה ושם ראשו בן ברכיו, והתחיל לבכות, וצעק לשמיים ואמר, שמיים וארץ בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. אנחנו, כתוב עלינו, הרים, כתוב ששמיים וארץ כעשן יחלו, מה אתה? אמר, הרים וגבעות בקשו עליי רחמים. מה אתה מבקש עליך, נבקש על עצמנו, הרים ימושו וגבעות תמותנה. אמר, ימים ונהרות בקשו עליי רחמים. בקיצור, למי הוא לא פנה? עד שקלט שאין מה לעשות, אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. שמתם לב כמה הוא עבר כדי להבין שהדבר תלוי בו? חבר'ה, כל אחד צריך לדעת, אין הדבר תלוי אלא בי. תדע לך, אם אתה לא תבין שזה תלוי בך, ואתה לא תבין שאם אין אני לי מי לי, ואתה לא תבין שאם אתה לא תשבור לעצמך את העצמות ותעשה ריקבון מבפנים ככה, מה שנקרא טובה מרדות אחת בליבו של אדם, מרדות אמיתית, למרוד בעצמי, מה זה? ידע לך, אתה לא תגיע לאף מקום. עד שראה ואמר, אין הדבר תלוי אלא בי, נתן ראשו בן ברכיו, וגעה בבכייה. שמעתם פעם, אנשים אומרים, מת מבכי, מת מצחוק, הוא באמת מת. רבי אליעזר בן דורדיה צריך בית, בחד שמת, יצא נשמתו. זה אומר, איזה בכי היה לו. יצאה בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדיה מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. בכה רבי ואמר, לא דיין לבעלי תשובה שקוראים, שמקבלים אותם בתשובה, אלא עוד שקוראים להם רבי. איזה רבי? לפני דקה זה היה קולו רבי. אה רבי? רבי. בשנייה נהיה רבי. איך? מכה אחת. מעבר אחד. תשובה? הוא עבר לצד השני. גמרנו, נהיה צדיק. למה? כי שנייה אחת הוא נתן מבט. שעה אחת. רגע אחד הוא התבונן על התוכיות שלו. הוא עזב את כל השטויות מבחוץ, הוא נכנס פנימה לנבחי הנפש. מה אני עושה פה? מה השטויות האלה שאני מתעסק בהן? תראה מה הגוי הזאת אמרה עליי. תראה לאן נפלתי, אני לא נורמלי. הוא הגיע לתכלית הריקבון. הוא נרקב לגמרי. וכאן הגיעה הצמיחה הכי גדולה שלו. התחזקתם, קחתם את פרי הארץ.